שלום לכם. אנחנו מניחים היום במשחק המרכזי, מניחים בצד את הפוליטיקה שלנו, את הביצה הקטנה שלנו, עוזבים אותה והולכים קצת ככה ליחסים בינלאומיים. אובמה, ברק אובמה בדרך אלינו, אנחנו ננסה לבחון היום בתוכנית איך משפרים את היחסים בין ראש הממשלה ובין הנשיא האמריקני, יש מה לשפר, ואיך הופכים את הביקור הזה למוצלח. כל זה יהיה כאן בתוכנית. קודם נאמר שלום לשני האורחים שלנו, חבר הכנסת דוקטור נחמן שי. שלום. שלום לך אדוני. עובד יחזקאל, לשעבר מזכיר הממשלה, שלום לך אדוני. שלום גם. רבותיי, שניכם מומחים, מכירים היטב את הפוליטיקה האמריקאית וגם את היחסים בין שתי המדינות. זה לא, בוא נקרא לזה, מובן מאליו שהמסע הזה יצליח, נכון? שאלה מה אתה מגדיר הצלחה. הצלחה תלויה במטרות שדי עומעמו, הייתי אומר, הם די עמומות. אתה בעצם שואל את עצמך... אין תהליך מדיני, אין הסכם, אין זמנים, אין כלום. למה הוא בא? כלומר, אם אתה אומר, הוא בא לחדש את התהליך והתהליך לא מתחדש, לא הצליח. הוא בא להגיע אתנו להבנה בעניין איראן, לא הושגה הבנה, הוא לא הצליח. אבל הוא לא מציג מטרות כל כך קונקרטיות. לכן אני מחזיר אותך למקום שאני חושב, למדתי עליו די הרבה בעת האחרונה, יחסיו עם יהדות ארצות הברית. אני יכול לזרוק עוד הצעה? בבקשה. אולי מדובר כאן ביחסיו עם יהדות ישראל? זה ללא אותה ספק. אותה יהדות שהוא השאיר מאחור במשך ארבע שנים, לגמרי. ופתאום הוא גילה שכדי לקדם תהליכים, הוא חייב את הציבור הישראלי, הוא בדרך כלל. אבל אז לא הולכים לבנייני האומה, הולכים לכנסת. אוקיי, או שלא. בא הנשיא האמריקני לנאום בפני 1,000 ישראלים, אומר, אני לא בא לפוליטיקאים, אני בא אליכם, ישראלים. קודם כל, יש פה בהחלט אמירה בנאום הזה בפני 1,000 ישראלים, אבל קודם, לדעתי, הנחת העבודה צריכה להיות שעם כל הכבוד לנתניהו ולאובמה, מערכת היחסים בין ישראל לארצות הברית היא מערכת יחסים של אינטרסים. וכל עוד ישראל משקפת את האינטרסים האמריקאים באזור הזה, בעוצמה שהיא משקפת ובמקום שהיא משקפת, גם אובמה וגם היחסים הלא טובים שלו עם נתניהו לא ישנו את המשחק באופן מהותי. מה שלהערכתי אבל כן הולך לקרות, זה באמת שלושה דברים. אחד, נתניהו, אובמה מבין שהוא צריך לשפר את הקשר שלו עם הציבור הישראלי. אני חושב שהוא עשה טעות חמורה כשהוא הגיע לדבר עם העולם המוסלמי בראשית כהונתו הראשונה והלך רק לקהיר ודילג על ישראל באותו מסע. באותה נקודה הוא הפסיד יכולת תמרון מאוד מאוד חשובה שהיה צריך לייצר לעצמו. הדבר השני, אני שם אותו על השולחן, הסיפור האיראני. אין ספק שהוא הסיפור הגדול של הביקור הזה. היינו רוצים להיות זבובים בחדרים שבהם ידונו מה הולך להיות בעניין האיראני, מכיוון שההכרעה הולכת וקרבה, אין מה לעשות. המשחק לפני הפרת איזונים, שגם ארצות הברית וגם ישראל לא יכולות להרשות לעצמם. יכול להיות שבעניין הזה בא אובמה להגיד גם לציבור הישראלי, רבותיי, שמחו עליי, אני אדבר איתכם, אני מבטיח לכם שאני עומד מאחורי המילה שלי, אני רוצה ברשותכם לחזור אל השאלה שלך, דוקטור שי. אתה אמרת, למה הוא בא? נכון. ותומס פרידמן כותב בניו יורק טיימס, אובמה מגיע למזרח התיכון כתייר. ככה הוא מגדיר אותו. הוא מתייחס אל המזרח התיכון כתחביב. אוקיי. אבל הרבה זמן תום פרידמן כבר טוען שאובמה לא מתכוון להתעסק הפעם עם המזרח התיכון. הוא משאיר או ישאיר אותנו לדמם. הוא כבר כתב את זה במאמרים קודמים, שגם היו מבוססים על הדלפות מהבית הלבן. ואצל תום פרידמן, כשזה מדובר בהדלפה, היא הדלפה, ויש לה מקור, הוא לא רוצה להיכנס לבוץ הזה, הוא מרגיש שהוא ייכנס לבוץ הזה, הוא עלול לטבוע, ובוודאי להתלכלך, והוא לא רוצה. לכן התזה של התייר היא תזה מאוד נכונה. לכן אמרתי, לא ברור למה הוא בא, למרות שכולנו מברכים על כך, כי נשיא ארצות הברית זה תמיד בבשורה טובה. תגיד. במקרה הזה אני חולק גם על תור פרידמן, מותר לחלוק על מי שהפך להיות כמעט אלוהים אצל הפרשנים הישראלים, ובמקרה הזה גם על ידידי הטוב. לא אלוהים, אבל אומר דוקטור שי, ובצדק, מדובר באדם שמקושר מאוד לבית הלבן, והוא די מבטא במאמריו את מה שחושב ברק אובמה. אני חושב שאובמה מניח את הנחת העבודה הבאה, כי אי אפשר לא להניח אותה, בטח כשאתה נשיא ארצות הברית. אנחנו חיים בעולם שהולך לממש סכנות. זאת רק שאלה של זמן עד שסכנה תתממש. המזרח התיכון הוא אזור נפיץ ביותר, והיכולת שהסכנה תתממש באזור הזה ותגרור את העולם כולו לתהום גדולה, היא סכנה ממשית אמיתית. הוא לא יכול להרשות לעצמו, הוא נשיא ארצות הברית, להתנהג כתייר. הוא בא לפה כי הוא צריך לשמור כאן על מאזן כוחות שימנע הידרדרות באזור, כדי שסכנה לא תתממש באזור הזה. כן, אבל מצד שני, עובדי חזקאל, ואני מצטט עכשיו את תומס פרידמן, הוא כותב בציניות, אובמה עשוי להיות הנשיא האמריקני המכהן הראשון שיבקר בישראל כתייר, בגלל שבאמריקה מסתכלים על הנושא המדיני, ואומרים, שמע, אין עם מי לדבר, גם הפלסטינים, גם הישראלים,
לא לוקחים את זה ברצינות. מה, תילה, אז זה מה שאני מנסה להגיד לך, לא הכל זה דעת קהל, זה נכון שדעת הקהל חשובה, וזה נכון שכל המון ככל שדי, אבל את האינטרסים בסוף מנהלים הממשלים, מנהלים מי שעומדים בראשי המדינות. האזור שלנו נמצא כבר 4 שנים בקיפאון מדיני. נתניהו לא מקיים את זה. אז למה הוא לא כופה עלינו כלום, דוקטור שי? אני לא... נשיא בקדנציה שנייה, אחרי 4 שנים שבהם הוא כשל, אני חושב, אגב, אני אומר עוד פעם, ברגע שהוא מגיע לדבר עם הציבור הישראלי, הוא אומר, רבותיי, אני הולך לעשות מהלך. קודם אשכנע אתכם שאני רציני במה שאני, בנאמנות שלי לישראל, אם תייצאו ליחסים בין אמריקה לישראל, ואז אני כל, אשים תוכנית על השולחן. קודם כל, לדבר זו דרכו. באמת הזכיר עובד את הנאום בקהיר. זה האנגייג'מנט. הוא רוצה לדבר, הוא מאמין שבשיחה או בדיו-שיח או ברב-שיח הוא יצליח להשיג יותר. לכן הוא בא לדבר פה עם הציבור. למה הוא לא לוחץ עלינו? א', אני לא מזמין לחץ. אתה היית רוצה שיהיה לחץ? לא, אני לא מזמין. אתה לא חושב שלחץ אמריקאי טוב? אני אומר, לא, אני אומר, אני לא קורא לזה לחץ. הלוואי ויבוא וילחץ. הלוואי ויבוא ללחץ. האינטרס הישראלי הוא לגמור את הסכסוך הזה. זה נכון, אבל לא בין הלחץ. הציבור הישראלי, האלף איש שהוא הולך לפגוש, אני לא יודע איך הם יבשלו עוד את האלף הנבחרים האלה, הוא לא אוהב שלוחצים עליו, ולא אוהב את אלה שמלחיצים אותו. הוא מגיב ההפך. אבל כן, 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 ליצור את הנסיבות שבהם הישראלים והפלסטינאים ישבו. את זה האמריקאים צריכים לעשות. אני רוצה להתעכב רגע על הלחץ, דוקטור שייק. אתה אומר, לא, ישראל לא צריכה להזמין לחץ. אתה אומר, עובד יחזקאל, בוודאי שצריך להזמין לחץ, כי אנחנו מבינים לכוח. ישראל לא תפתור את הסכסוך עם הפלסטינים לבדה. המנהיגות הנוכחית של ישראל, שים לב, בימים אלה מוקמת ממשלה חדשה בישראל שהנושא המדיני הוא לא הנושא המרכזי שלה. סליחה, גברת ציפי לבני שחרתה על דגלה את הנושא הזה. ציפי לבני, לצערי הרב, נכנסה לממשלה מנקודת מבט מאוד, מנקודת כוח מאוד מאוד חלשה, והסיכוי שהיא תנהל את המסע ומתן עם הפלסטינים הוא כמו הסיכוי שאתה תנהל את המסע ומתן עם הפלסטינים. איך לחץ ישפיע? מה שאני רוצה להגיד הוא שחייבים פה שחקן שלישי שיעזור למערכת הישראלית. דרך אגב, לו אני יושב בחדר היועצים של נתניהו, לנתניהו לא יזיק כזה לחץ. אולי אפילו שווה להזמין את הלחץ הזה, ולפעמים אפשר להזמין לחץ כמו שאפשר להזמין ממך שאתה מנחה תוכנית. לכן אני אומר, יועיל אובמה לבוא למערכת הישראלית ולהגיד, תקשיבו, הסכסוך שלכם מסבך את העולם, מסכן את העולם. תפסו את הבעיה. היכולת להמשיך לשלוט על עם עוד שנים קדימה, חייבת להיגמר. יש לנו רק דקה אחת עוד לנושא הזה, רבותיי, אני רוצה את שניכם משאול שאלה אחת. אפרופו היחסים, וזה חשוב מאוד. קדנציה שנייה לנתניהו, או שנייה לברק אובמה, שלישית לנתניהו, אבל ברציפות. מה עושים? בית לבן, איך משפרים את היחסים האלה? אפשר לעשות את זה? בין שני אנשים שלא בדיוק מחבבים זה את זה. להערכתי במקרה הזה יחסי אובמה-נתניהו ברמה האישית הם יחסים אבודים. ולכן אני הייתי משאיר את היחסים האישיים בצד, זה מתנהל עניינית. חברים הם לא יהיו, זה כבר נגמר, אבל הם ימשיכו לעבוד ביחד, כי לשתיהם, כמו שאמר עובד, יש אינטרסים. ארצות הברית זקוקה לישראל, כמובן ארצות הברית ישראל זקוקה גם לארצות הברית, זה בסיס מצוין, ואת החברות הם ידחו לפרק הבא, הם יחליפו בולים בעתיד. ומשפט סיכום אחד שלי לנושא הזה, לפעמים נדמה לי שמזל שיש לנו מבוגר אחראי בשם ברק אובמה, שמתעלם מהמשחקים של הגנון הפוליטי והמדיני, וממשיך לבטח את ביטחוננו. הוא נשיא של 330 אמריקאים, והוא האיש הכי חזק בעולם. רבותיי, דוקטור שי, עובד יחזקאל, תודה רבה לכם. תודה רבה.